שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם אנחנו מתארחים בבית ספר דעת מבינים אשר נמצא בפתח תקווה. איתנו נמצאת רבית אביעד, מורה למדעים. רבית תציג פעילות במערכת מודל הקשורה בבוחן. בבקשה. בסביבה הלימודית שאתם רואים לפניכם מועלים כל החומרים שתלמיד צריך לדעת לקראת המבחן, חומרים שמעוברים בכיתה. כלומר, כאשר הוא ניגש למבחן וחסר לו חומר במחברת, הוא יכול למצוא אותו תחת אחת הכותרות פיזיקה, כימיה או ביולוגיה. אלה הם שלושת הדיסציפלינות של המדע. בתחום של פיזיקה התלמידים למדו השנה כנושא מודגש את נושא האסטרונומיה, מבדק בנושא. תלמיד שניגש למבדק הוא לוחץ על הצלמית הזו, מבדק בנושא כדור הארץ במסלולו, ויש לו את האפשרות להתחיל את המבחן. התחילו כעת. כעת אתם תראו את כל הפונקציות שאפשר להשתמש בהם לערוך מבחן. הפונקציה שאתם רואים כעת זה התאמה של מושגים בגרירה. בצד שמאל יש לנו הגדרות, וצד ימין יש לנו את התשובות להגדרות. התנועה של הירח סביב כדור הארץ יוצרת את תופעת היום והלילה. תלמיד גורר, תשובה לשאלה. הפונקציה השנייה זה להתאים תשובה לשאלה. הדרך שעושה האור בדקה, תלמיד לוחץ ובוחר את התשובה הנכונה. בדקה האור עושה 300 אלף קילומטר כפול 60 כפול 60. בהמשך תוכלו לראות תמונות שהועלו, והתלמיד צריך לדעת האם התמונה שמוצגת לפניו היא נכונה או לא נכונה. כאן הוא צריך באמת להתייחס לכיוון של הציר ביחס לשמש, והתמונה הזו איננה נכונה. גם כאן רואים איזושהי טעות שיש התאמה בין ציר כדור הארץ לקו האור, שזה בעצם ציור שהוא לא נכון ורבים הם השוגים בו. כמובן שאתם רואים עוד תמונות, תלמיד צריך לזהות האם הוא רואה את מערכת השמש, האם הוא רואה את השמש, איזה כוכב זה. בפונקציה הזו התלמיד צריך לבחור שתי תשובות מתוך חמש תשובות שהן נכונות. ציר כדור הארץ הוא קו דמיוני, עובר בכתבים. אוקיי. בסוף המבחן התלמיד לוחץ, הוא כמובן יכול מדי פעם לשמור את המבחן למקרה שיש תקלה, או החשמל נופל, או אם המחשבים הם ניידים לפעמים ההתחברות היא לא תקינה כל כך. לכן אני ממליצה הרבה פעמים אחרי מספר שאלות, אחרי 2-3 שאלות, לעשות שמירה רק כדי לרענן את המערכת ושהתשובות לא ימחקו. בסוף המבחן התלמיד לוחץ על הגשה סופית וסיום מבחן. מיד שהוא סוגר את המבחן התלמיד יכול לראות את התשובות שהוא עשה, וגם כמובן את התוצאות שלו, כמה הוא קיבל. אני כמורה יכולה ללחוץ על תוצאות ולראות את התוצאות של כל התלמידים בכיתה. כמובן שאני מפרידה קבוצות, מספר כיתות ניגשות לאותו מבחן. אני לוחצת על הכיתה שאני רוצה לבדוק את התוצאות שלה. בוא נאמר, אני בוחרת את כיתה A4, ואני רואה את חתך הציונים של הכיתה הזו. וזה מסודר הפעם לפי מהציון הגבוה ביותר לציון הנמוך ביותר. יש לי גם אפשרות לסדר את זה לפי דווקא שם פרטי, לפי שמות משפחה. אם אני לוחצת על שם משפחה, כל הטור יסודר לי אחרת. בוא נראה מה התלמיד רואה כאשר הוא לוחץ על המבחן שלו לאחר שהוא סיים אותו. יאיר קיבל 100, הוא רואה שהוא קיבל 100. כאן אנחנו, אם זה 100, אנחנו לא נראה כאן תשובות שגויות, כיוון שהכל V, אבל אנחנו נבחר לכן משהו אחר.
בקפון. אוקיי. בוא נראה, נבחר תלמיד שקיבל 76. אוקיי? תלמיד בשם עידו יכול לראות תשובה לא נכונה שמודגשת ב-X אדום. תשובה נכונה תהיה מודגשת ב-V ירוק. בכל מקרה, התלמיד יכול תמיד לראות מהם התשובות הנכונות. כאן הוא רואה שהוא באמת סימן גלקסיה, וזו אכן התשובה הנכונה. אנחנו יכולים לראות בתשובה הזו שהוא היה אמור לסמן שתי תשובות נכונות, שהוא סימן תשובה אחת שהיא נכונה, V ירוק מודגש, תשובה אחת שהיא לא נכונה, שזה X אדום מודגש, וזו התשובה הנכונה שהוא היה אמור לבחור בה והוא לא בחר. עד כאן ההדגמה על מבחן.